שלום, פרשת ויקהל זו פרשה שפחות או יותר מתארת לנו את אופן פרשת ויקהל ופקודי, פרשות שמתארות לנו את אופי ביצוע בניית המשכן וכליו אחרי פרשת תרומת תצווה, ששם היה יותר את הציווי. אחד הדברים שמאוד בולט בפרשות האלו של ויקהל פקודי זה כמה חשוב שהמשכן וכל הכלים יהיו יפים. אנחנו יודעים שהחומרים קודם כל שלוקטו בשביל העבודה היו חומרים איכותיים גם ביופיים, זהב וכסף ונחושת, אורות אלים מאודמים, המון המון חומרים שהם עושים את הדברים מאוד מאוד יפה. וגם האנשים שבפועל ביצעו את המשימה, זה לא היה סתם אנשים, זה אנשים ונשים שהיה להם כישרון, אנשים מילא אותם רוח חוכמה, בראשם עמד בצלאל, אבל רואים בפרשות שלנו שהיה צוות שלם של עובדים, שאין ספק שהם היו אומנים ובעצם ידעו לעשות לא רק טכנית את המשימה, אלא גם לעשות אותו יפה. יפה. וזה באמת, הנקודה הזאת בנושא המשכן והמקדש של היופי, אנחנו יודעים שהיא תופסת מקום מרכזי, לא רק במשכן, גם בבית המקדש, עד כדי כך שחז"ל אומרים לנו על בית שני, אחרי שהורדוס שיפץ אותו והרחיב אותו, אומרת הגמרא בסוכה, מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, לא ראה בניין מפואר מעולם. כן? כלומר, זה שבח לבית המקדש, שהוא מפואר ויפה. אנחנו יודעים גם שהיופי ממשיך איתנו לעוד כמה עניינים שבקדושה, בית הכנסת ובית המדרש צריך להיות גם נקי וגם יפה ומקושט. אנחנו יודעים שגם המצוות צריכות להיות נאות. הגמרא בנזיר אומרת, דתניא זה אלי וענווהו. מה הכוונה וענווהו? הנאה לפניו במצוות. כלומר, אני אעשה את המצוות יפות. אעשה לפניו סוכה נאה, לולב נאה, ציצית נאה. נכתוב לפניו ספר תורה נאה, והכרחנו בשיראים נאים. בנוסף, אנחנו יודעים, גם בתורה ובחז"ל, שיש אנשים, דמויות קדושות, שהתורה או חז"ל תיארו אותם כאנשים יפים. האדם הראשון וחווה, שרה, רחל, רבקה, יעקב, יוסף, אשת רבי יוחנן. וכלומר, אנחנו רואים באמת שיש עניין לחבר את היופי אל הקדושה. ובעצם השאלה היא למה? שפעם ראשונה, מה בכלל צריך את זה? אם הדבר קדוש, קדוש. מה, זה לא מספיק לך שדבר קדוש? צריך להיות גם יפה. דבר שני, לכאורה היה מקום גם להגיד שזה גריותה. אם הדבר הוא קדוש, אז אני ניגש אליו, למשל במקדש. אם המקדש הוא קדוש, אז אני בא אל הקדושה. אבל אם המקדש הוא גם יפה, אז אולי אני גם בא ליהנות מהיופי שלו, אז זה יכול גם להפריע, כן? או אם אני רואה איזה תלמיד חכם שהוא לבוש בצורה מאוד מהודרת, אז זה מאוד משפיע עליי, אז אולי זה דווקא חיסרון. במילים אחרות, למה אנחנו רואים שמאוד מאוד חשוב לחבר את היופי לקדושה, ובכלל, מה עניינו של היופי? הרב בהרבה מקומות עוסק בשאלה הזאת, ואנחנו ננסה לעשות פה בקצרה מעין סיכום של עיקרי הדברים ביחס ליופי. ראשית נגדיר מהו בעצם היופי, למה אנחנו קוראים יפה. הרב מסביר שדבר יפה זה בעצם דבר שמושך אותי אליו. היופי הוא תכונה שיש בנו להימשך לדבר העומד מחוצה לנו, מכיוון שאנחנו מוצאים אותו מתאים לעולמנו הפנימי. כן? כלומר, דבר שהוא יפה בעיניי כי הוא מתחבר אליי, הוא מתאים לי, הוא מסתדר לי עם העולם הפנימי שלי, ולכן אני נהנה להיפגש איתו. במקום אחר הרב מגדיר בצורה שונה, אבל זה בעצם אותו דבר, שיופי זה הסדר וההרמוניה. ושוב, יש באדם תכונה לחפש את היופי ואת הסדר ואת ההרמוניה, וכמובן נובע מתכונה פנימית רוחנית לחתור לאחדות במציאות, ובעצם שיש דבר אחד שמאחד את הכל. בסופו של דבר, אותה תכונה מאוד מאוד רוחנית לחפש את האחד בכל, מתבטאת גם בסידור החיים הגשמיים, בצורה הפשוטה של הסדר והיופי. אם כן, אנחנו קודם כל הגדרנו מה זה היופי. היופי זה בעצם תכונה שבה אנחנו, בגלל שדבר הוא נראה בצורה מסוימת, ובעצם אנחנו מתחברים אליו. כמובן שמכיוון שזה התכונה של היופי, אנחנו מבינים שיש פה גם סכנה. כי גם דברים רעים יכולים להיות יפים, ואז אני יכול להימשך אליהם. ולכן הרב באמת כותב שצריך שתי הגבלות ביחס ליופי. הגבלה הראשונה, שאסור להתמכר ליופי. היופי אף פעם הוא לא מטרה בפני עצמו, הוא תמיד אמצעי, או יותר נכון, הוא תפל לעיקר. העיקר זה השכל, זה הדעת, העיקר זה המוסר, העיקר זה הקדושה, והיופי הוא מוגבל כל עוד הוא משרת את הקדושה.
כלומר, השכל מגדיר דבר ראשון מהו הטוב ומהו הרע, ועכשיו היופי מושך אותי לטוב. אבל היופי אסור לו להיות ערך בפני עצמו, כי אז הוא בעצם, כי היופי מצד עצמו לא מבחין בין טוב לרע, בין קדוש לטמא. למשל, אנחנו אומרים בבוקר לאחר קריאת שמע, אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן, ולבסוף אנחנו אומרים ויפה. כלומר, ליופי יש משמעות רק לאחר שדבר הוא אמת, נכון וישר. לכן אנחנו אומרים במזמור אשת חיל, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. מסבירים הפרשנים, ביניהם יצודה דוד, שקר החן והבל היופי, כלומר הם לכשעצמם, הם לא מעלה. אין לאישה מה להתעלל ביופי ובחן, כי הם מצד עצמם אין להם שום מעלה. אבל אם אישה יראת השם, כלומר היא אישה קדושה, אישה תאורה, כן, עד עכשיו יש גם משמעות ליופי ולחן. ושוב פעם אנחנו רואים את הדגש הזה שהיופי הוא סוג של אמצעי, שבא לשרת את הקדושה, את הטוב, את האמת, במציאות. כמו כן חז"ל אומרים, שלושה מרחיבים דעתו של אדם, אישה נאה, כלים נאים, דירה נאה. פה אנחנו רואים בוודאי שהכל מתחיל מהדעת של האדם. יש לאדם דעת, יש לו עולם ערכי, מוסרי, רוחני, תורני, ועכשיו היופי מרחיב את הדעת. בגלל שהיופי בסופו של דבר גם מקשר אותי לדברים, לא רק מצד השכל וההבנה, אלא מצד החוויה וההזדהות והרגשות הטבעיים. כלומר, אני יכול לעשות משהו מצד האמת שבו. אני יכול לבוא ולהתפלל בבית מדרש, כי אני יודע שהמקום הזה קדוש, למרות שזה נראה חירבי עכשיו, אוקיי? אבל ברגע שבית המדרש יפה, אז לא רק באמת השכל שלי זה קדוש וזה קדוש באותה מידה בדיוק, אבל כשהוא יפה, גם הצדדים הנוספים באישיות שלי, הרגשות והתכונות הטבעיות יותר, גם הם בעצם מתקשרים ונהנים וחווים את אותה חוויה של תפילה, שאני עומד בה כרגע בבית כנסת או לומד תורה בבית המדרש. אז נקודה ראשונה אמרנו שהיופי חייב להיות מוגבל והוא חייב לשרת את הטוב ואת הקדוש, והוא לא, אסור להשתמש בו בצורה בלי ביקורת, כדי שלא חס וחלילה אנחנו נתחבר לדברים רעים או טמאים. נקודה שנייה שאומר הרב שצריך להיזהר בה, זה לא להיות מכורים ליופי, עד שכל דבר שהוא לא יפה אני לא מתחבר אליו. מה לעשות? יש דברים שהם מהותיים, יש דברים שהם טובים, והם לא יפים. יכול להיות בן אדם שהוא צדיק, והוא לא יפה. יכול להיות בסוף שאני נכנס לבית כנסת, והוא לא יפה. יכול להיות שאני בא ללמוד מספר, והוא לא מודפס בצורה הכי יפה. אומר הרב, אוקיי, בוא לא נעשה עיקר ותפל, תפל עיקר. לא בגלל שמשהו לא יפה, אני עכשיו בגלל זה לא ללמד בספר הזה. כמובן שספר ספר יפה יותר, נעים ללמוד בו. אבל זה תפל וזה עיקר. אחרי שהבנו שני הגבלות האלה, בוא בעצם נבוא לעיקר. מה כן בעצם תפקיד היופי? זה שעד רבה, איפה שיש דבר שיש בו מעלה רוחנית ומוסרית, זה יכול להיות מקום, זה יכול להיות איזה חפץ, זה יכול להיות אפילו אנשים, עד רבה יש עניין לעשות אותם כמה שיותר יפים, כדי שהאדם יתחבר אליהם לא רק מצד השכל, אלא גם מצד החוויה. ולכן ברור שבמשכן ובבית המקדש, שזה מקום כל כך קדוש, ואדם בא להתרומם, ואנחנו רוצים שכל כוחות האישיות של האדם יעברו חוויה רוחנית, ברגע שהם נכנסים למקדש, ברור שליופי יש תפקיד מאוד מאוד חשוב שם. כי דרך היופי, כל הצדדים באישיות של האדם מתחברים למהות ולקדושה ולאותה השראת שכינה שיש במשכן. כמובן, אותו דבר זה נכון לבית כנסת ובית מדרש, וגם לגבי מצוות, ואפילו לגבי אנשים. בני אדם שיש להם השפעה רוחנית, רבנים, תלמידי חכמים, אומרים חזר שהם צריכים להקפיד, אסור ללכת עם בגד תלוי מדי, זה תלוי שם, יש גמרא עוסקת בעד כמה צריך להיזהר מזה, אבל בגד שהוא ממש ממש קרוע, נעליים ממש קרועות, זה כבר ביזיון, זה לא טוב, אסור לתלמיד חכם שיהיה לו רבב ובגדו, שבאופן פשוט המשמעות היא כי זה יוצר ריחוק, זה מפריע לאנשים להתחבר. לעומת תלמיד חכם, אם יש לו הדר וסעיבה וכן, ושערות לבנות למשל, כן, אז בסופו של דבר זה יותר קל לאנשים להתחבר, כמובן שהעיקר זה התוכן שלו ולא היופי שלו. בהקשר הזה, נקודה אחרונה שנוסיף, אומר הרב, כל העניין הזה של היופי הוא גם קשור לנטייה של האדם למצוא חן בעיני הזולת. למה באמת כל כך חשוב לנו להיות שהאחרים יאהבו אותנו או נמצא חן ביניהם, ואנחנו גם נעשה דברים בשביל זה? הרב מסביר שיש בזה שורש עמוק חיובי, קודם כל. יש לנו דחף להתאחד עם הסביבה, עם שאר בני אדם, אוקיי? ובעצם דרך זה שאני מוצא חן בעיני אנשים, אני בעצם מתחבר אליהם והם אליי. אנחנו בעצם מייצרים פה סוג של אחדות, כי הרי היופי והחן
זה מה שמקשר בבני אדם. וכמובן שהצורך למצוא חן חייב להיות תפל ביחס לשאלה המהותית, מי הוא האדם ומה היא מעלתו הרוחנית. כן? אבל אחרי הכל יש עניין לאדם להיות מעורב עם הבריאות, ולא להיות משונה או לעשות מעשים מוזרים ומשוגעים, אלא באמת להיות מעורב עם הבריאות שעושים מעשי בריאות. כמובן שבקלות ההתמכרות, אפשר להתמכר למציאת חן בעיני הזולת, ואז מציאת החן הופכת לתכלית. כלומר, לא כל כך משנה לי מה אני אעשה, העיקר שאני אמצא חן בעיני אנשים. ואיפה שאני לא אהיה, אני אשר קו עם החברה. זה כבר טעות. עוד פעם, זה להפוך תפל לעיקר. כי העיקר זה שאדם יהיה צדיק. רק אחרי שהוא צדיק, הוא גם צריך למצוא חן בעיני אנשים. אבל אסור שמציאת החן בעיני אחרים תפגע במעלתו הרוחנית. ניתן שתי דוגמאות לשתי מבחנים, איך אדם יכול לדעת אם זה עיקר ותפל אצלו. דוגמה ראשונה, מבחן ראשון, איפה שיש, כלומר, שני מבחנים שבהם יש התנגשות בין הצורך למצוא חן בעיני אחרים לבין שמירה על העולם הפנימי והאמוני שלי. מבחן ראשון זה מה קורה אם אני בחברה שהיא חיה ערכים שונים ממני. הדבר הזה מאוד קורה לאנשים בשירות הצבאי, לפעמים זה קורה באוניברסיטה, לפעמים בחברה, כל מקום שבעצם אדם נמצא בחברה חילונית או בחברה שבעצם לא מעריכה, לא מחזיקה מהלבוש שלו או מהאמונות והדעות שלו. אז עכשיו יש פה סתירה בין מציאת החן בעיני האחרים לבין העולם הפנימי. כמובן שלא צריך לזלזל במציאת החן, אבל אסור שמציאת החן בעיני הזולת בהקשר הזה תפגע באמונה שלי, בקיום המצוות שלי, באידיאולוגיה שלי, ואפילו לא במראה החיצוני שלי. אדם צריך להיות משהו, ובמסגרת משהו, משהו יוכל למצוא חן בעיני אחרים, מצוין, לא יצליח, אז לא יצליח. אבל זה עיקר וזה תפל. דוגמה נוספת זה בעצם הצניעות. יש לנשים יופי טבעי. אבל בגלל חולשתנו המוסרית, העיסוק ביופי של האישה, של הנשים באופן כללי, בדרך כלל, או לא בדרך כלל, תמיד, בעצם אין אפוטרופוס לעריות, תמיד יפיל אותנו בסופו של דבר למקום של יצרים ותאוות, כמובן כל זה שזה מחוץ למסגרת הנישואים. ולכן יש סתירה בין העיסוק ביופי של הנשים, שוב, מחוץ למסגרת הנישואים, לבין חברה מוסרית שחיה ערכים פנימיים ולא יצרים ותאוות. ולכן זה גם דוגמה לחברה. חברה שמתמכרת למציאת החן ומתמכרת ליופי, היא תעדיף את היופי ואת העיסוק בגוף של האישה יותר מאשר ההשלכות המוסריות. כלומר, נתעסק ביופי גם במחיר של השפלה מוסרית. גם במחיר שנהיה פתאום חברה עם תאוות ויצרים. כי היופי זה ערך בפני עצמו. אבל בחברה אמונית, חברה פנימית, חברה מוסרית, היופי הוא אמצעי לעיקר. ומכיוון שיש סתירה בין העיסוק ביופי של אנשים לבין העיסוק במהות ובלחיות עולם רוחני ומוסרי ולא יצרות מצרים ותאוות, אנחנו נגביל את העיסוק ביופי. והיופי של האישה יש שייך רק בתוך הבית, בתוך הנישואים. לעומת זאת בחוץ, גם יש צניעות כמובן בבית, כן? לא באופן כללי עכשיו, לעומת זאת בחוץ יהיה צניעות כמה שיותר. כמה שיותר אנחנו נצניע, כמובן לא לגמרי, כן? למשל אישה לא צריכה להסתיר את הפנים שלה. למה היא לא צריכה להסתיר? כי חז"ל העריכו שראיית הפנים של האישה זה לא משהו שיפיל את האנשים בהכרח. מצד שני, אסור להסתכל באישה בשביל ליהנות ממנה, וכל מי מסתכל ליהנות אפילו באצבע קטנה, כאילו אינה מקום התורף. שורה תחתונה, הדברים ידועים, הגדרים, אני רק אומר את העיקרון, שאנחנו צריכים להיזהר, לשים לב שהעיסוק ביופי הוא תמיד יהיה תפל ולא עיקר. לסיכום. היופי הוא תכונה מאוד משמעותית בנפש. עניינה לקשור את האדם לדבר העומד מבחוץ לו, כי הוא מזהה אותו כדבר שמתאים לעולמו הפנימי. השימוש ביופי הוא לא מטרה בפני עצמה, אלא אמצעי לקשר את האדם לכל דבר טוב וקדוש. ולכן ברור שאיכן שיש קדושה מאוד גדולה, כמו במשכן, הרי ששם נמצא את ההדר והיופי בצורה רחבה ביותר, על מנת שכל צדדי האישיות שלנו יתלהבו ויזדהו ויתחברו לענייני הקודש והמוסר. שבת שלום.